משורר וזמר עורר ללואי תהילה. הקהילה שלנו היא קהילה מאוד מגוונת, קהילה מאוד פלורליסטית, קהילה שבה אנחנו שומעים קולות וצללים מכל עדה ועדה. מקום מחבק, מכיל, תומך, מגלווה ומקדם עלייה חדשה. אני במיוחד וגם אשתי תמיד רצינו לשקול לבוא הנה, ובאנו די מהר לבקר פה, לראות, היינו מאוד סקרנים, וראינו שזה מאוד מאוד תוסס. ב-79 באנו הנה, כבר אז ראיתי שיש המון תלמידים לבר מצווה, אז אני נדבתי, וברגע מסוים הפכתי לגבאי, וגם כן שימשתי מורה לשליחי ציבור, כי ראינו שאין מספיק. בשנים האחרונות הייתי בקהילה לפחות 3-4 פעמים בשבוע, כן. גם בחוגים וגם בשבתות. תודות לקהילה והחינוך המתון והשוויוניות, אז הילדים שלי המשיכו בדרך הזאת. הקהילה היא כל כך מחבקת, שלי יש איזו תחושה של משפחה כאן, כן? שני הילדים שלי גרים מחוץ לאשקלון, ולכן זאת מעין משפחה שנייה, כן? כל האירועים וכל הדברים והכל יחד וההתעניינות אחד בשני והכל. אנחנו היינו בשליחות באוסטרליה, חזרנו שבועיים לפני ראש השנה, ואז חככנו בדעתנו, אנחנו נרשם לבית כנסת אורתודוקסי וכל זה, ושמענו על בית הכנסת הזה. ברברה ספקטור הקימה שם חוג לילדים, והיא שאלה שאלה, והבן שלי ידע מיד לענות על השאלה, והוא קיבל פרס. אמא, אנחנו נהיה רק בבית הכנסת הזה, לא באף בית כנסת אחר. דרורה, היא למעשה הייתה המורה של הבעל שלי בבית הספר יסודי. האישה פלטנית, מגיעה בכל שבת לבית הכנסת, אחראית על הטקסים, על אירועים, כל מה שקשור לטקס יום השואה, זה דרורה, היא האמונה על המקום הזה של להעלות את טקס יום השואה, הוא כמו הבייבי שלה. לבקש ברכה לחולה כזה או אחר, זה אברהם. לשמוע אותו קורא בתורה, או לשמוע את הפנינים שפיו מוציא, יש לו באמת אדם משכמו ומעלה. זכיתי להכיר פה אנשים, כל אחד ואחת, אנשים שנותנים עצמם ותורמים ובאים. צריך להציג בפני כל הציבור הישראלי החילוני, שיש יותר מאפשרות אחת לתת ביטוי לדת היהודית, דבר שהוא חיוני בחברה שלנו. המוסד הזה מטפח פתיחות, סובלנות, ואני מקווה גם יצירתיות. Thank you.